שלוש שנים לקח לכם את זה, לספר לי את זה. כן, יש מידע שאתה לא רוצה לדעת. אני מבין למה עכשיו. למה אנחנו נכנסים להכחשה? לא, זה לא הגורם. זה לא הסיבה. יותר קל לקחת כדור. יותר קל ללכת לרופא ושהוא יגיד מה הבעיה, ושהוא ייתן את הפתרון. או שהוא יגיד, אני לא יודע מה הבעיה, אבל הנה פתרון. יותר קל. יותר קל להגיד, אנחנו לא יכולים להתמודד עם הרגשות ועם הדברים של הילד הזה, אנחנו לא יודעים להתמודד עם זה בעצמנו, עם שלנו, אז איך אנחנו נדע ללמד את הילד כלים של איך לחיות, אם אנחנו לא יודעים בעצמנו? והוא אתם הוכחה לזה שיש מה לשנות ולהשתנות. כי אתם השתניתם בעצמכם, ואתם עדיין אולי לא הגעתם לרמה שאתם רואים תוצאות נפשיות, כי אתם עדיין באורח חיים המאוד סטרספול הזה, אבל הילדה שלכם יכולה, או הילדים שלכם יכולים להשתנות ולשנות, כי הם עדיין יותר גמישים, יותר פלסטלינה. לכם אין את היחס הזה. להרגיש מה זה יותר פלסטלינה כבר. אבל אתם מגדלים פלסטלינה. אתם מגדלים משהו שהוא מאוד גמיש ומשתנה. ויש פתרונות למעשים שלנו, שגורמים לבעיות שלנו, ובעיות נפשיות הם ב-99.9% תוצאה של אורח חיים לא בריא. אורח חיים לא בריא, מה אני עושה באינטראקציה שלי עם הסביבה כרגע שגורם לי להרגיש לא טוב. כל החיות בעולם, הם, אין להם בעיות נפשיות או מנטליות או פסיכופטים או אנשים ששולטים בהם או אלצהיימר, בעיות זיכרון, ADD, ADHD, כל כך הרבה סימפטומים שיש לנו, רק לנו, בני האדם, בני האנוש, החכמים הגאונים האלה, שמאמינים במדע, בדת החדשה, והם מנותקים לגמרי מהחוויה, מנותקים לגמרי מהמציאות, מנותקים לגמרי ממה שקורה כאן ועכשיו בחיים האלה, בלהרגיש את המים, בלהרגיש לנשום את האוויר, בלטעום את הקוקוס, את הפרי הזה, בוואו, בלהרגיש, אתם מנותקים מזה, רובנו מנותקים מזה, מהרגש. ואני יודע מה זה להיות מנותק מהרגש. שש שנים אני הייתי מנותק מהרגש הזה. ועוד כמה שנים אחרי זה, שהייתי בהכחשה לגבי זה בצבא. רק בכמה שנים האחרונות אני באמת מתחיל לייצר את המפתחות שגורמים לי להרגיש. כי אני משנה את הבקטריה ואת ה... מנקה את הגוף שלי ומשנה את השובל של התזונה שלי בשביל שהגוף שלי ייצר את ההורמונים האלה ברמה הכי גבוהה. כי עד עכשיו לא עשיתי את זה, ודעתי הוסחה מפה. לא היה לי יכולת להתפקס, כי היה לי כאב, סימפטום, אי נוחות פה. ולא ידעתי את זה. לא ידעתי את זה. ברגע שאתה לוקח את הנה, גם אתה לא מרגיש את זה, אז אתה בכלל לא חושב על זה. והסתרתם את זה ממני שלוש שנים, שהבן אדם שאני אולי רגשית, הכי אכפת לי ממנו, נמצא במקום לא טוב בחיים, שהוא תלוי, הוא עבד לזה משהו שהרופא אמר שאתה לא בסדר, משהו לא בסדר בך, אני לא יודע מה זה, אני לא יודע, אבל תיקח, הנה זה הפתרון. זה טירוף. זה חולה.
זה שטן. ככה השטן פועל. לא, אל תסתכל על מה שאתה גורם לזה. הנה, תסתכל, יש פה פתרון. לא, לא מה שאתה עושה. לא, לא, לא. והנה, יש פה פתרון, לא מה שאתה... יש פה פתרון. זה לא פתרון. אתם הפתרון, אתה הפתרון. כל מי שיש לו בעיה שקשורה לאורח חיים ולא משהו חיצוני או מפגע טבע או תאונה, ברוב המקרים, 99.9% זה אנחנו. כן, יש נזק שנעשה על ידי המעשים האלה שהוא בלתי הפיך אולי, ואולי הכבד שלי ואולי הכליות שלי אולי לא יהיו, יתפקדו בחיים אולי, בצורה הכי אידיאלית. אולי, כן, אולי, כנראה שלא. כי אני לקחתי, תראה לי 6 שנים שזה עושה נזק לכבד. מוכח, תרופות, רשום במאחורה, רשום לך על התרופה את הסימפטומים של זה. אז כן, יש פתרון, אתה הפתרון, וכן, עכשיו זה הזמן להשתנות, כי אין, עכשיו אנחנו חיים פה. מי מחר, מה נחכה למחר, מחרתיים? אם יש לנו את היכולת להשתנות עכשיו, למה שנחכה לעוד 10 שנים? למה שנחכה לעוד 20 שנה? מה? בשביל מי? בשביל מה? יושבים על מה? נכסים, בתים, מה? מה הערכים שמובילים את חייכם אם לא בריאות הנפש ובריאות הגוף? בריאות הנפש זה נאמבר 1 כרגע, כי בריאות הגוף עוד בסדר כרגע, אבל בריאות הנפש רק מורידה את בריאות הגוף, כי אני יודע מה זה לאכול את הכאב שלך, אני יודע מה זה לאכול את ה... לברוח לאוכל. וזה מה שהאחים שלי עושים. כל אחיי ואחיותיי פה בכל העולם. רובם. אני מכיר מעט מאוד אנשים ש... יצאו מהכישוף, מההכחשה, שיש להם את היושרה להגיד, טעיתי, השתניתי, לקחתי אחריות. מעט מאוד. לא, אתם לא חינכתם אותי לזה. אתם לא חינכתם אותי לזה. חינכתם אותי שאם יש לך בעיה, אתה לוקח כדור. אני למדתי אחרת. אני למדתי שאני הגורם ואני הבעיה. ואתם הגורם ואתם הבעיה ואתם למדתם את זה, אתם ראיתם את זה בתזונה שלכם. אתם רואים את זה יום יום. אז למה, למה קשה לכם להגיד, זה טוטלי, זה 100%, זה הזמן להשתנות. למה זה קשה לכם להודות? לא מבין את זה. למה קשה לכם לקחת אחריות עכשיו? למה מתי יהיה עוד זמן? מתי יהיה לי עוד זמן לחיות את החיים האלה? מתי? בגלגול הבא? אין גלגול הבא, עכשיו, אנחנו חיים כאן ועכשיו. אז כל אחיי ואחיותיי, הלוואי שיתעוררו לאיזשהו מציאות שאנחנו חיים בה כאן ועכשיו, ויש איזשהו מישהו ששולט בנו, שלא רוצה שנדע את מה שאנחנו... מה שאני מדבר איתכם עליו כרגע, והוא רוצה שתדע... הוא ייתן לך 99% דברים נכונים, אבל דבר אחד קטן, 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 שהוא לא נכון, שזה הבישול של האוכל. ותראה לזה רפרנס בכל מקום באינטרנט ובעולם ובתרבויות. יש מישהו שהלך לשם ו-infiltrated, מה שנקרא, וחיבל במסר הזה של האור, של החשמל, שנמצא באנרגיית שמש, בפירות ובירקות, שמאכיל את המוח שלנו וגורם לנו להרגיש טוב, להרגיש שמחים, להרגיש מוטיבציה. התקשורת, זה הכל תקשורת. וכן, אתם אולי קצת לוקים בתקשורת, בגלל זה, כי אין לכם את היכולת הזאת, ואני רואה את זה. אני רואה את זה. אני לא עיוור לזה שאתם... שאני מדבר איתכם על משהו שאתם לא רוצים לדבר עליו, אז אתם ננעלים. אבל זה משהו שמאוד חשוב. לי, אני לא סתם מדבר איתו עליכם. לא בא לי ככה להגיד לכם, או, תעשו את זה, את זה, את זה, ואת זה, ואת זה. לא, לא אוהב להגיד את זה. לא אוהב לעשות את זה. לא נהנה מזה. אבל אני יכול לנסות כל מיני דרכים, לא מניפולטיביות, אבל מתוחכמות,
להסביר את המסר, להסביר את עצמי. כי אני חייב. כי אני יודע שאתם הפתרון ואתם ננעלים בצורה אוטומטית, אוטומטית, אוטומציה, יש אוטומציה לפעולות שלנו, למחשבות שלנו, לדפוסי מחשבה שלנו ולהתנהגות שלנו. יש איזשהו אוטומציה מסוים. לרוב האוכלוסייה. ברגע שאנחנו מדברים על משהו שאנחנו לא רוצים לדבר עליו, אנחנו ננעלים, אנחנו הולכים להצדקה, להכחשה, להכללה, להקטנה, להמתה, לתעתוע, למשחק, לכל מיני מקומות אחרים שלא קשורים לזה. כי אנחנו רוצים לדבר על זה עכשיו, על זה. עכשיו, על מה אנחנו עושים שגורם לתוצאות השליליות של חיינו. לאורח החיים הזה, לפידבק של החיים האלה, כי זה פידבק, זה לא גורם וזה לא סיבה, זה פידבק, זה התוצאה. ואם אתה מסתכל רק על התוצאה, אתה לא מסתכל על המעשה שגורם לתוצאה, דעתך מוסחת. וזה מה שעושים לכם, עושים לנו, לכולנו, בחדשות, בגוברמנט, ברפואה, בהכל. לוקחים לכם את האחריות, לוקחים לי את האחריות שאומרים לי, אתה, יש לך ידידי, ואתה לא צריך לעשות שום דבר בקטע הזה, כי אתה אוכל רגיל, כמו כל, הנה, הכל במינון, ככה אומרים הנטרופטים. הנה, יש לך חוסר, קח משהו כימיקלי שיספק את החוסר. לא, זה לא מה שאתה סופג או מה שאתה מייצר בגוף, או כמה זמן לוקח לאוכל הזה להתעכל בגוף, לא, זה לא זה. בטח שזה זה. די. גם את, אחותי הגדולה, עם כל האהבה אלייך. לימדו אותך הרבה מאוד פרטים, אבל ניתקו אותך מהחוויה, ניתקו אותך מהמציאות. אין לך את היחס של מה זה תזונה נכונה. כי לא ניסית את זה בחיים, לא ניסית לאכול רק פירות וירקות במשך חצי שנה. לא ניסית, לא תדעי, לא יודעת. זה החוויה, הכי חשוב זה החוויה. כי כל הדיבורים והפרטים והבקטריה והזה והברזל והחלבונים וזה, זה במטרה להסיח את דעתנו. כי ברגע שמישהו מדבר איתי על חלבונים, אני אומר לו, מה? רגע, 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 עצור. מה עם חומצות אמינו? מה, רגע, אתה מדבר איתי על ברזל? מה עם ספיגה של הברזל? אתה מדבר איתי על B12? רגע, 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 מה אכלת כל חייך שקיבלת את ה-B12 בצורה ישירה, ואז הגוף שלך יפסיק לייצר ב-12. רגע, רגע, DHA. אנשים מצפון העולם שאוכלים דגים כל חייהם. מה, הם מפסיקים לייצר את הנוטריאנט הזה בגוף שלהם, כי הם מקבלים אותו בצורה ישירה, ואז יש נזק שיכול להיות שהוא בלתי הפיך, אבל לא, אנחנו לא מדברים על זה, תאכל הכל במינון. לא מסתכלים על הדברים האלה אפילו. הם אומרים, טוב, אז אני לא אוכל, אז אם האידיאל cannot be, לא יכול, אם אתה לא יכול להשיג את האידיאל בצורה ישירה, הוא עדיין צריך להיות משהו לכוון אליו. מבינים? אז כן לכוון לאיזשהו אידיאל, שהוא מאוד ברור מהו, מבחינת האידיאולוגיה שלי, ורובכם יודעים את זה. וכן, יש מה לעשות. יש מה לעשות, כי אתם יכולים לתחלף עכשיו את התזונה עם ב-12, אבל עדיין לאכול את התזונה האידיאלית. אנחנו יכולים לתחלף את הנוטריאנט, רק צריך להיות שכל אחד יהיה הדטקטיב של עצמו. ושיהיה בלש ולהגיד, אוקיי, מה חסר לי? מה, אני לא מרגיש טוב, השתן שלי לא מתנקה, אני, יש לי עייפות כרונית, יש לי פרסייט, יש לי טפיל. מה הבעיות אצלי? המעי נפוח, איפה אני צריך לתקן את עצמי? כי לרובנו יש נזק, וזה מוכח. זה לא משהו שאני באיזשהו אשליה. תסתכל על בני אדם. תסתכלו עליהם. The sickest animal, החיה הכי הכי חולה בפלנטה שלי כרגע, במציאות שלי, היא בני אדם. זה שבן אדם רוצה לתקוף אותי, או להרוג אותי, או לקחת לי, או לזה,
זה מקום חולה שהוא לא טבעי לבני אדם. זה לא משהו ש... הצד האפל שלנו הוא לא משהו טבעי. הוא משהו שהוא תוצאה של מעשים שהם גורמים לתוצאות שליליות. אין לנו בטבע שלנו להיות רעים. זה לא בטבע שלנו, זה לא בטבע של קופים להיות רעים. אבל אם תשים אותם בכלוב ותאכין אותם אוכל של בני אדם, אז כן, זה יהיה בטבע שלהם לריב אחד עם השני. וזה מה שעושים לנו. זה מה שעושים לנו. מה זה? תסתכלו, הכל פה כלובים. יש לך עוד כלוב ועוד כלוב, האנשים גרים בכלובים. וכן, אתה צריך איך, אנחנו כבר התרגלנו לזה. אבל מה עם התזונה? התרגלנו לתזונה, אז לא, אנחנו לא נחזור אחורה, לא נכוון לאידיאל של הפוטנציאל האנושי של בן אדם. אנחנו נלך אחורה ונערוק את עצמנו עם מזון שהוא זבל. ונשתמש בכימיקלים לפתרונות, לבעיות של אורח חיים. אין דבר כזה, זה אשליה. אז ליבי כאילו מתכווץ לשמוע את המידע הזה אחרי 3 שנים שידעתי שיש שם משהו. ידעתי שקורה שם משהו. אבל אתם כל פעם אמרתם, לא, זה בסדר, הכל טוב. כי ידעתם איך אני אגיב. ידעתם שזה ייגע לי בנקודות הכי רגישות שיש לי. וכן, זה קרה. צדקתם. כי זה... אכפת לי מאנשים, אכפת, אני מרגיש את הכאב. יש לי אמפתיה. יש לי את האמפתיה בפן האישיותי, להרגיש אנשים, ולא לדבר על זה בתורה אינטלקטואלית. כמה שאני אוהב אתכם. אתם יודעים למי אני מדבר. אתם מדברים על זה בצורה אינטלקטואלית מאוד גבוהה, אבל לא מרגישים את זה בגוף שלכם, בנפש. זה לא שם. וזה הניתוק. זה הניתוק הזה של של המחשבות על הפרטים, על הבעיות, על לרדת ולחפור בבעיות, בפרטים, בלי להיות בחוויה, במציאות, בכאן ועכשיו. כי התקשורת שלנו עם הסביבה היא מאוד פשוטה. והסיסטם של הגוף שלנו הוא מאוד פשוט. וכל מה שאנחנו צריכים זה להבין איך לתקשר. אז... איך מחזירים את התקשורת? דבר ראשון, פתוחים לשינויים. יש לכם את האוזניים לשמוע? זאת השאלה הראשונה. עכשיו, אם יש לכם את היכולת, אני יודע שיש לכם את היכולת. עכשיו, הרצון מול היכולת, זה המשוואה שלכם. אתם צריכים לפתור את היכולת. את הרצון. כי אני יודע שיש לכם יכולת, אבל הרצון שם הוא יכול להכפיל את היכולת הזה אם הוא היה משתנה קצת. קצת! אם היה שם פוקוס אחר קצת, לא על ללכת ולעבוד בשביל לקחת מזומנים, בשביל לפתור את הבעיות שלנו, או לפתור את הרגשות שלנו, או לקנות איזשהו מתנות בשביל לפתור את הבעיות שלנו, אלא להתפקס בצורה ישירה, יום-יום, לדבר על זה ולעבוד, על מה שאנחנו עושים, על התזונה שלנו, על איך שאנחנו חיים, במטרה לשנות ולהשתנות, וליצור מציאות חדשה, שהיא אחרת מהתוצאות שאנחנו כבר מקבלים כרגע, שהם שליליים. אנחנו משתמשים בהסחות דעת בשביל לפתור, להשיח את הסימפטומים, או ברח לי העברית כבר. ואני אומר את כל זה רק מאהבה, רק מרצון לעזור ולעשות טוב בקהילה שלי, במשפחה שלי, באחים והאחיות שלי בעולם. יש לי איזה כמה כאלה, מפוזרים. נורא אוהב אותם, אבל כשהם סובלים, קשה לי לדבר איתם, קשה לי לתקשר איתכם, אתם סובלים. כי אני מרגיש את הסבל. אני חווה אותו בעצמותיי. אני לא רוצה את זה. לא רוצה את זה. לא רוצה שתסבלו. והסבל הוא נגרם על ידיכם.
אתם האויב ואתם הפתרון, אתם הגיבור. לא מבינים את זה. זה הזמן לקחת אחריות, אהובים שלי. I love you so much. תודה שהקשבתם, מי שעדיין מקשיב. אני אעלה את זה ליוטיוב, בתקווה שמישהו יראה את זה, ושזה יגיע לאוזניים הנכונות. כי עובר עליי יום מאוד מעניין. ו... כן, אני אסכם את זה פשוט בתודה רבה, ושיהיה לכם יום מקסים.